ערב טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב, ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. כן, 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 אנחנו פה עם מיכאל אנקרמן. מה שלומך מיכאל? יישר כוח גדול, תודה רבה לך שאתה עוזר לנו להפיץ תורה בעם ישראל. אשריך, אני אבי ברמן איתכם בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת שמות תשפ"ד. אנחנו נהיה פה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת, כמו כל שבוע. וקודם כל נגיד תודה, תודה לריבונו של עולם על כל כך הרבה טוב, שנותן לנו את האפשרות לשדר פה, שנותן לנו ברוך השם את האפשרות לרומם את עם ישראל, ויהי רצון שנזכה בעזרת השם גם היום לעשות את זה. ערב טוב כבוד הרב. ערב טוב. מה שלום הרב? ערב טוב. חיסלו את הזבוב הזה? הרב, אנחנו לא כל כך שומעים את הרב, אם הרב יכול לשפר קצת מיקום, יכול לעזור. אז אמר אחד ברות שחיסלו אותו. ימח שמו ושם זכרו. כן, וכל העולם רואה. אמרתי בליבי, זה כמו שתלו את המן. אז הייתה הקדמה לפני שהשמידו את כל הארורים והשונאי ישראל, נכון? כן. תלו אותו בפסח, להרגו אותם בפורים. אבל ממש, שתוך 11 חודש אנחנו מחסלים את כל שאר אויבינו בעזרת השם. לא, הפעם זה יותר מהר. בעזרת השם, דברך. יאללה, איסמעיל, אני סינואר. כן, אני חושב שהחיסול הזה זה חיסול שהוא לעיני כולם, כל העולם רואה. למה תלו את המן על עץ גבוה 50 אמה? שכולם יראו. שכולם יראו, לשבור את רוחם של הרשעים, ולחזק את ליבם של הצדיקים. אז 50 אמה. הפך כוונת המן, נכון? גם פה, זה תלו אותו לעץ גבוה 50 ומה, כל העולם רואה, כל העולם, כל שונאי ישראל בעולם, איפה שנמצאים, בכל מקום על פני הגלובוס, הם משבר רוחם. ומה, איך ישראל מצליחה להיכנס לתוך הלב של החיזבאללה, המעוז של החיזבאללה, וככה לחסל אותו עם עוד כמה, עם כל הסרט בניו. זה דבר חשוב הדבר הזה. עם ישראל מתחזק, הרשעה תעשן תכלה, כי תעזיר המשל זה זו מן הארץ. זה חשוב, צריך לעשות את זה יום טוב. אמן ואמן. זה יצא גם באותו תאריך של סלמנאי, לא? כן, לא שנקרא מצווה גרורת מצווה. כן יובדו כל אויביך השם. כן יובדו כל אויביך השם, אנחנו לא אמרנו היום תחנון בגלל זה. בגלל זה, אבל לא אמרנו תחנון. הרב מפה יוצא בקריאה לא להגיד תחנון ביום שמסלם בטח, מה זה? שמע חביב, מה שמע? אתה יודע, אנחנו אומרים בתפילה ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן, הדבר הזה עלינו לעולם ועד. זה אותו אלוקים שתלה את המן, זה אותו אלוקים שקרא את ים סוף, זה אותו אלוקים שצאת עליהם מצרים, זה אותו אלוקים ש הורג את הזערור הזה עכשיו. על כן אומר לחבותינו, גואלנו, גואל אבותינו, כל אותו דבר. היום בבוקר קיבלתי מייל מרב בארצות הברית, והוא כותב לי, תראה, אני הבנתי שמוצאים הרבה מאוד מהכוחות מעזה, לא שואל את דעתך על זה, אם זה נכון או לא, אבל אני מבין שאנחנו הולכים לקראת זה, האם צריך להמשיך להביא אנשים לבית הכנסת בשביל תפילות. הוא אומר, שמע, בהתחלה היו במוצא שבת, היו מגיעים 1,000 איש להגיד תהילי במוצא שבת, עכשיו מגיעים 100-150, יש הרגשה כאילו אין זה, כאילו אין באמת צורך להגיד עכשיו תהילים. אמרתי לו, תקשיב, אף F-35 לא פוגע, ואף חיה לא פוגע, ואף נגב ואף טנק לא פוגע, בלי התפילות. כאן תכניס את כל האלף חזרה, תמשיכו להגיד, מה זה התפקיד שלכם? אני רוצה לספר לך רב אבי, נו. שאתמול הייתי עם קבוצה של חיילים, קצינים, הם ונשותיהם. הביאו אותם הרב בני מכלוף להתחזקות בצפת. וואה, ידיד צדיק. אמרתי להם, בטח,
אמרתי להם, תקשיבו, הכוח, מה שאתם נלחמים עכשיו, זה נותן כוח לכל עם ישראל. אבל אל תחשיבו שרק לכל עם ישראל שכאן בארץ, לכל עם ישראל בעולם, כל יהודי בכל מקום בעולם, אפילו שהוא שכח קצת את היהדות שלו, וקצת לא בדיוק הקפיד על כל תייג. פתאום הוא מתחזק, פתאום הוא מקבל אומץ, פתאום הוא מקבל כוח, פתאום הוא מרים את הראש. אני סיפרתי להם ששמעתי פעם את שרנסקי אומר, שכשהוא היה במוסקווה בששת הימים, הוא אומר, לא ידעתי מילה וחצי מילה על יהדות, כלום, שום דבר. כמה דורות של ניתוק מיהדות, בטח. כלום ידעתי. אבל ברגע שישראל ניצחה ושחררו את ירושלים, הרגשתי את נשמתי גואה בקרבי, ויחד עם הרבה יהודים אחרים ברוסיה באותם ימים, אמרנו, אנחנו עוזבים את מוסקבה וחוזרים לירושלים. לא ידענו איפה זה ירושלים על המפה, לא ידענו מה פירוש ירושלים, ולא ידענו מה זה יהדות, לא ידענו מה זה שמה ישראל. אבל הנשמה זעקה כל כך גדולה, וזה מה שקורה להרבה יהודים עכשיו בעולם. זה כל כך חיזק אותם להבין שהמלחמה שלהם היא באמת מלחמה למען כל היהודים בעולם. גם אלה שנמצאים בניו יורק. וגם אלה בפרנקפורט. וגם אלה בפרנקפורט. וגם הגויים. גם הגויים שהיום מבינים בוא נשמע את זה מהשטח הרב. אנחנו נמצאים עם הרב אביחי אפל. שלום הרב אביחי אפל, הוא הרב של פרנקפורט בגרמניה. ערב שלום. ערב טוב, מה שלומך? ברוך השם, השבח לאל. אני שומע מהרבה מאוד קולגות שאתה עושה חיל ממש בפרנקפורט, ממש מצליח למשוך יהודים קרוב לאבינו שבשמיים. שנזכה שהברכה הזאת תהיה לו אמירה אלא ברכה אמיתית, שנזכה לעשות עוד יותר בעזרת השם. אמן ואמן. אמן. הרב שמואל, בבקשה. הרב אפל, אנחנו ממש שמחים שהציבור בישראל ישמע את קולך. אתה שליח של עם ישראל עם הקהילות היהודיות. לדבר עם עם ישראל עכשיו, ואנחנו רוצים לשמוע ממך מה המלחמה של החיילים כאן בארץ ישראל עושה ליהודים בפרנקפורט, ומה היא עושה לגויים בפרנקפורט. בכלל באירופה. אני חייב לומר שמאז שבת שמיני עצרת בשבילנו, מי שיושב בגולה, מאז שבת שמיני עצרת, זה נעשה שינוי בצורה יוצאת מן הכלל בזהות האישית של היהודים כאן בפרנקפורט, בגרמניה, באופן כללי, איך שאני מתרשם ואיך שאנחנו בשיחות עם אנשים. צריך להבין שאנשים במשך השנים שאחרי השואה ישבו כאן וביססו את עצמם והתמודדו עם איזושהי תחושה של הארץ עם מקום טוב לביקורים, אבל בסך הכל בגולה יש להם מקום מאוד יציב ומאוד חזק. וההבנה החדשה שדווקא המלחמה כל כך קשה בארץ, ודווקא ההתנהלות כל כך ארורה של החמאס מביא אותם פה להבנה שאנחנו באמת בגלות, שפרנקפורט היא גלות, שגרמניה היא גלות, שאירופה היא גלות. זה הייתה איזו הבנה מאוד מזעזעת, כי לכאורה היו צריכים להגיד, טוב, אם שמה קשה אז פה טוב. לא, אנשים הבינו שכשבארץ קשה, פה עוד יותר קשה, פה המצב וההתמודדות יותר קשה, וזה באמת באופן מאוד מהיר ראו את זה בעיניים. הדרך שבה הציבור הלא יהודי, קודם כל לצערנו כמובן הציבור תומך החמאס, או הציבור שלא העיז לעלות על דל שפתיו התנגדות אמיתית נגד החמאס, היא התנהגות מחפירה מתחת לכל ביקורת. אנשים שלא מסוגלים לבקר כאשר, לתת ביקורת כאשר רוצחים ילדים, אונסים נשים, אנשים פתאום הבינו שאותו בן אדם שהם עד היום ניהלו דו שיח ודיאלוג, הוא לא אדם ראוי, הוא לא אדם שאפשר בכלל לנהל איתו דיאלוג. אנשים הבינו שבאמת אנחנו נמצאים כאן בגלות אמיתית. אני חייב לומר שיש
יש הרבה תחושות בציבור. מצד אחד, ברוך השם, הממשלה והמשטר והמשטרה מאוד תומכים בקהילות היהודיות, נותנים תמיכה מאוד חזקה. מצד שני, אנשים שואלים, האם אותו בן אדם, אותו שכן שלי, האם הוא חזר להיות אותו בן אדם שהיה בשנות ה-40? האם הוא חזר להיות אותו בן אדם שעלול לסובב לי את הגב? עד אתמול הוא חייך אליי ופתאום הוא מסובב לי את הגב? יש תחושה אמיתית חזקה שזוגלות למעשה. ואנשים שבאמת שעד היום חשו את זה בצורה... כן, כן, הרב אפל. אני חושב שהקו של הרב שמואל נפל, אנחנו נעלה אותו, טוב, ואתה יכול להמשיך. אנשים שעד היום חיו בתחושה של שכאן המקום הבטוח, פתאום מבינים שהמקום הבטוח זה ארץ ישראל. יש תמיכה חזקה בצורה יוצאת מן הכלל. שאתה אומר לעצמך, תשמע, זה קצת הזוי, כי בישראל נשחטו 1,400 יהודים, ובגרמניה לא, לפחות ב-2023-2024. נכון, זה... מהבחינה הזאת היא ודאי שהתחושה היא מאוד קשה, אבל שוב, ברוך השם שבאמת בסייעת הדשמיה הצבא והחיילים הקדושים שלנו שינו את המצב בצורה מאוד מהירה, והעליונות הישראלית נהייתה שוב חד משמעית. זה דבר שישר באמת העביר לאנשים. אין פה תמונה, כן, התמונה של אותו יום שמיני עצרת הייתה תמונה נוראית, אבל אנחנו, יש לנו במי להאמין, יש לנו להאמין באלוקי ישראל ובחיילים ובציבור שתומך. כמות התרומות, כמות התפילות, מספר ימים אחרי אותה שבת הרגענו פה תפילה, הבית כנסת היה מלא מפה לפה, זה לא היה מקום לעמוד, זה משהו שהוא יוצא מן הכלל באמצע השבוע, באיזה ערב, לעשות כזאת תפילה, ושכל הציבור יהיה כאן. אנשים מחפשים את הקשר, מחפשים את הקרבה. מצד שני, יש כאן כמובן אנשים שלצערנו הרב חשים גלות, ובתופעה שלא תעלה על הדעת, אבל יש אנשים שאומרים, אני עכשיו מסתיר את המזוזה, אני עכשיו מסתיר את המגן דוד. זאת אומרת, אנשים חיים כרגע באיזשהו דיון פנימי אישי מאוד חזק, איפה אני נמצא ואיך אני נמצא כלפי המצב בארץ. אז ללא שום ספק זה שינה הרבה מאוד. אני חייב לומר, גם אצל צעירים רואים את זה, אנשים באים ושואלים איך עולים לארץ. עכשיו אתה אומר לעצמך, דווקא בזמן הזה לעלות לארץ, לכאורה כאילו מה הסיבה? איפכא מסתברא. אני רואה, כן, אנשים אומרים, אנחנו רואים ששם זה המקום הנכון, אנחנו רואים שפה זה לא המקום הנכון. עכשיו כמובן, זה לא איזושהי תופעה כללית, ונאמר עכשיו כל יהדות פרנקפורט עולה לארץ, לא, אבל יש אנשים שבהחלט זה פתח להם את העיניים, זה העיר להם את האור הנכון, הם התחילו להבין בצורה אמיתית אלוקי ישראל לעומת מה שקורה מסביב. אין מה להשוות, אין מה להשוות. הצורך להיות חלק מעם ישראל במקום הנכון חזר להיות משהו בעמוד האישי של אנשים בצורה חד משמעית. ורב שמואל איתנו? כן, כן, שומע כל מילה ומתחזק מכל מילה. אני אשמח גם להבין איך הגרמנים רואים את מה שקורה עם כל האיסלאמיזציה, כל הנהירה של המוסלמים לאירופה, כל ההפגנות ברחובות נגד מדינת ישראל, בעד רוצחים של חמאס. איך הם תופסים את זה בכלל? אני חושב שהאלם הגדול של המדינה וגם של הציבור היה ברגע שהם ראו את אותם תומכי חמאס שחילקו כאן סוכריות ועוגות ברחובות לאחר הטבח הנוראי שהתחולל בארץ. אנשים הבינו שיש פה איזשהו באמת בעיה, שהאנשים האלה אומנם עובדים במפעלים, הם חלק לכאורה שמנסה להתערות בחברה, אבל למעשה מבחינה ערכית הם חיים במחשבה אחרת לחלוטין, וגם הציבור כאן התעורר, ויש איזושהי הקהל חטא לשאול, רגע, הבאנו אותם לכאן, ו-
ובעצם הם הולכים לשנות את הערכים שלנו, הם הולכים לשנות לנו את החיים האירופאים שהיינו רגילים אליהם עד היום, ויש הרבה שאלות שנפתחו. יש הרבה שאלות שנפתחו ומתעוררות. אתה רואה חרטה על זה שהם נתנו להם להיכנס? אתה רואה שאלה בנושא הזה, בהחלט ככה. אתה רואה איזשהו פתח לתשובה מסוימת. תשמע, במדינת גרמניה היום שר המשפטים, הממשל, אומרים דברים מפורשים. אם מישהו ירא סימני אנטישמיות שעדיין לא קיבל את הזכות להתאזרח בגרמניה, אנחנו נעשה את הכל שמקומו לא יהיה כאן. מי שכבר יתאזרח, אין להם אפשרות להתמודד עם זה. אבל מי שלא יתאזרח, בהחלט יצאו אמירות מאוד מפורשות, וזה הכל מתוך מודעות. עכשיו, זה לא מישהו שבא ואומר, אני נגד גרמניה, אני נגד ישראל ונגד היהדות, ואני מוכן לעשות מעשה נגד זה. הם אומרים באופן חד משמעי, אדם כזה, אנחנו נעשה את הכל בדרך החוק, שהוא לא יוכל להישאר כאן במקום. שזה מרשים מאוד. זה אמירה חד משמעית מאוד חזקה. לא ראינו את זה בשאר מדינות אירופה. או לפחות. לצערנו לא. ברוב לא. לצערנו לא. לצערנו לא. כאן בנושא הזה הדברים מאוד ברורים. אני חושב שהמחויבות, גם במיוחד לאחר השואה, היא חד משמעית. חד משמעית. יש מחויבות כלפי מדינת ישראל. יש מחויבות תמיכה כלפי מה שקורה בארץ. נכון, גם לצערנו הרב הפוליטיקה הגרמנית לא תמיד באופן חד משמעי עושה את הצעדים הנכונים כלפי מדינת ישראל, ראינו את זה באום ובמקומות אחרים, אבל מבחינת האמירה פנים פוליטית יש פה תהליך מאוד מאוד חד משמעי, מאוד ברור. יש איסור לשימוש בסמלים של החמאס, יש איסור לאמירות אנטישמיות, זאת אומרת, והכל קרה מיד לאחר האירוע הנוראי שחווינו כולנו, וגם אנשים פה הבינו, רבותיי, זה לא יכול ללכת ככה. אנחנו, אסור לנו שהצרה הזאת תבוא לכאן, ואנחנו צריכים להגן על מדינת ישראל ועל הדמוקרטיה שיש בישראל, שהיא לא תיפגע בגלל אנשים שכאלה שהם לא ראויים להיקרא אנשים ולא ראויים להיקרא אפילו חיות. זאת אומרת, אתה אומר שהממשל הגרמני רואה שזה לא מלחמה של ישראל ושל מול החמאס, אלא זה מלחמה של אור מול חושך בכל העולם. חד משמעי, חד משמעי. בכל הרב שמואל, זה בדיוק מה שאמרת, הרב. בכל האמירות הפוליטיות שנאמרות כרגע בנושא הזה, יש פה הבנה חד משמעית שיש צורך להילחם פה בחושך. יש פה חושך אמיתי. תראה, נשיא גרמניה הגיע לישראל, ביקר בקיבוץ ברי, ביקר במקומות נוספים, עם אמירות מאוד ברורות, אמירות מאוד מפורשות, גם תמיכה כלכלית, גם הבנה שבעצם הם צריכים לפתוח את הכיס על מנת לתמוך בשיקום מחדש של מקומות שנפגעו, אבל גם אמירה פוליטית חד משמעית. וכן, אנחנו יודעים שלמרות הכל יש להם קשרים עם מדינות שאנחנו לא היינו רוצים שיהיו להם קשרים, אבל בתוך התודעה שלהם השתנה משהו. יש הבנה חדשה, יש הבנה של הכאב של העם היהודי, אנחנו חייבים לדאוג לטפל בו, ואוי ואבוי אם זה יגיע לנו לרחובות שלנו, ואנחנו צריכים למנוע ולעשות הכל על מנת שאותו אסלאם קיצוני לא יהיה פה, לא יתפתח פה בצורה בעייתית, חס וחלילה. הרב אפל, אני שומע ממכם כל הזמן את הדיבור של העם הגרמני שמרגיש את המחויבות שלו כלפי עם ישראל בגלל מה שהיה בשואה. אבל לכאורה הבעיה היא לא רק כלפי יהודים, הרי באמת אנחנו כולם מבינים שהיחס לגרמנים, הגרמנים הנוצרים, גרמנים מצד האסלאם, מחר יהיה אותו דבר. הרי זה לא, אין שום שוני מבחינת המוסלמים. המלחמה בנוצרים באירופה היא השלב הבא. האם ההבנה הזאת מחלחלת? בהחלט, בהחלט. ההבנה הזאת היא מחלחלת בכל השכבות, בכל המקומות. אסור לשכוח שגם הציבור הנוצרי, נקרא לו ככה לצערנו, רואה מה קורה כאשר יש להם נוצרים שרוצים לגור במקומות בעזה או במקומות כאלה. הם יודעים שהם לא יכולים לקיים את החיים הדתיים שלהם, שאנחנו לא
זה משהו אחר לחלוטין. הם מבינים שאין אפשרות כזאת, והם בהחלט חוששים, הם בהחלט רואים את זה. הם רואים גם את הניסיון להתבוללות שלהם. זאת אומרת שיש מוסלמים שמנסים לקחת את בנותיהם וכולי וכולי, בדרכים שונות לחלוטין. אבל הם בהחלט רואים שיש להם, שהם נכנסו לבעיה. כתב את זה אחד העיתונאים, כתב את זה בצורה חד משמעית, אמר, מה שאנחנו עשינו בשואה לעומת מה שעשינו לעצמנו היום, זה עוד יותר חמור למקום שלהם. במקום שלהם, כי אומרים, הנה תראו, אנחנו הולכים להתמודדות שאנחנו לא נוכל לעמוד בה מול האסלאם, ברגע שזה יצמח פה ויפרח פה בצורה שהיא תהיה לגייס חמישי בתוכנו. הם עושים הכל, זאת אומרת, השלטונות, הממשל עושה הכל היום בשביל לסגור מוסדות מוסלמים קיצוניים, לבקר אותם, לראות איך הם מתמודדים עם זה שזה לא תהיה התפתחות שתביא לבעיה כאן באירופה. תראו, צריכים להגיד, זה לא מפלגה שאנחנו תומכים בה, אבל לצערנו הרב, בגלל זה יש פה גם עלייה בימין הקיצוני, שזה סכנה מאוד גדולה כמובן לנו, לציבור היהודי, אבל יש, ללא שום ספק, יש כרגע התפתחות שלילית בנושא הזה, בעקבות התמונות, בעקבות המראות של מה שקרה בארץ, הימין הקיצוני עולה ומתחזק, וזו אמירה חד משמעית של ציבור שמבין שהסכנה הזאת יכולה גם להיות כאן ברחובות, אין שום ספק. הרב אפל, אני רוצה לשאול שאלה שאני חושב עליה הרבה, אני לא יודע אם היא רלוונטית, אבל אני רוצה בשיחה בינינו להעלות אותה. הרי לכאורה שורש הבעיה של המוסלמים שמגיעים לגרמניה או לאירופה היא בגלל הילודה הנמוכה של האירופאים. חד משמעי. והפתרון הרי נמצא אצלך ואצלי ואצל הרב אבי בקיף. אנחנו הרי בקהילות שלנו הילודה היא פי שתיים או פי שלוש מהילודה בגרמניה. ברוך השם, באיזה השם יעלה ויגבר. והכל תוצאה של החינוך שרב אבי נותן בקהילה שלו, ואני ואתה וכל הרבנים שגדלו על תורת משה רבנו. אז למעשה המפתח לפתרון הבעיה הוא בידיים שלך, הרב אפל, נכון? אז אם חד משמעי, אז אם ממשל, אם יבוא ראש ממשלת גרמניה וישאל איך אני פותר את הבעיה מהשורש, נגיד לו, חביבי, קח את הרב אפל, שים אותו שר החינוך בגרמניה ותפתר לך הבעיה. אני חושב שהנושא של שאלת הערכים היא שאלה מאוד קשה לציבור האירופאי היום, בדיוק בנקודה הזאת של קיום חיי המשפחה, חשיבות חיי המשפחה. יש אמירות כאלה, יש אמירות שהן תומכות משפחה, תומכות ילדים, תומכות הגדלת המעגל הפנימי. לצערנו הרב, אירופה עשתה טעויות בנושא הזה בעשרות שנים האחרונות, והם משלמים על זה היום מחיר יקר. לא, אני לא מדבר על הנושא של הטעות של האם להביא עובדים ממדינות מוסלמיות או לא. אני מדבר על הנושא של איך לחנך את הציבור הפנימי שלהם, האם לחנך אותו להגדרת חיי המשפחה או לאגואיסטיות, עצמיות, מגורים לבד, הנאות מהחיים באופן פרטי, במקום מחויבות אישית להקים בית מוסרי, ערכי. הם בהחלט נמצאים בסימן שאלה מאוד גדול בנושא הזה. יש לנו את התשובה, אבל אני חושב שיקח להם לצערנו זמן רב לחנך את הצעירים שלהם מחדש לערכי המשפחה, כי הנושא הזה הוא נושא שבהחלט מוטל בספק גדול אצל צעירים רבים. הם לא מבינים, לא מכירים את זה. הגירושין הם בכמויות שאי אפשר לתאר. כמות הילדים שחיים רק עם הורה אחד או חיים בשני בתים, זה משהו שאי אפשר בכלל לעלות על הדעת. וכן, בהחלט הרב אומר את הדברים בצורה נכונה, המשפחה היא הבסיס להכל, ואם הם היו מחזקים את נושא המשפחה
כבר מזמן הם היו פותרים לעצמם את הבעיה, כי מה הדאגה שלהם? הדאגה שלהם שמי ישלם להם את הפנסיה. לכן הם מביאים היום עובדים צעירים ממדינות כאלה בשביל לשלם את הפנסיה בהמשך. אבל רבותיי, תגדלו משפחות בעצמכם. הרב צודק, כאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ, זו ברכה לעם ישראל. כנראה שיש עמים שלא מבינים שזו ברכה שהיא באמת יכולה לפתור את הבעיה הזאת. אני שואל את השאלה מכיוון שאני תן לי לשוחח עם כמה אנשי ממשל באירופה, אני לא יודע אם הם במרכז או בקצה, שאמרו לי אנחנו יודעים שהמפתח בידיים שלכם, השאלה היא אם יש אוזן קשובה. השאלה היא, יש בעולם מציאות כזאת שירוא יהודי ויגיד לעם הגרמני, היי, תעצרו, אם אתם רוצים להציל את עצמכם, שאירופה לא תהיה מוסלמית בעוד כך וכך שנים, אתם צריכים היום להשתנות. יש אוזניים שישמעו את זה או שאין אוזניים? יש בהחלט אוזניים שישמעו את זה. לצערנו הרב, יש הרבה אנשים שמחברים את זה ישר לימניות קיצונית פה באירופה, ולכן ישר הם מסתכלים על זה בביקורת. תראו, אנחנו לא צריכים, זאת אומרת, ברגע שאנחנו, כל אחד מבין בין השורות שכאשר אנחנו מדברים על המחויבות למשפחה, זה אומר הפרידה מערכים אחרים שפיתחו פה בשנים האחרונות. ובנושא הזה הם נמצאים בסימן שאלה, כי לכאורה מבחינה דמוקרטית דווקא הערכים האחרים הם אלה שהם דוגלים בהם, הפתיחות המשפחתית וכו'. והחזרה למחויבות משפחתית, אפילו אנשי הכנסייה בשיחות שהם מדברים איתנו, בוודאי אנשי ממשל, אומרים זה המקום שבו לקינו, זה המקום שבו צריך לתקן. הם מנסים, אבל שוב, הם חינכו את הצעירים בצורה כל כך לקויה בשנים האחרונות מבחינת המחויבות למשפחה, שאני חושש שעל אף שאנחנו יודעים שמשם תבוא הגאולה, להם ייקח קצת זמן להבין את זה, לצערנו הרב. הרב אפל, כבודו ודאי מכיר את המחלוקת שיש בין הראשונים, האם יש תקומה לעשיו או אין תקומה לעשיו. מה יהיה בימות המשיח? האם ראשו של עשיו יזכה להיכנס אל הקודש, או שלא יהיה לו שריד ופליט? אומרים בשם הגרא, שהגרא אומר ואת עשיו שנאתי, את התפל עשיו שנאתי, אבל את המהות של עשיו לא. אני הרבה פעמים שואל את עצמי, האם באמת יש תקווה לאירופה, או שזה רק עניין של זמן עד שהיא קלה כולה באשם. אני מאמין שהיא לא תכלה כולה באשם, ולא רק מן הסיבה שחלק גדול, לא יודע כמה, חלק גדול מהנוצרים של אירופה היום הם באמת יהודים. יהודים שהתבוללו במשך השנים. כן. אני חושב שהיום אירופה צריכה להחליט האם יפייפויותו של יפת תדבק בשם או תדבק חס וחלילה בארור כנען. פה הם צריכים לקבל את ההחלטה. יש אנשי השכל והבינה מבינים שבאמת ברגע שהם ידבקו בשם, ברגע שהם ידבקו בעם ישראל, ברגע שהם ידבקו בחיבור איתנו, אין שום ספק שזה יהיה להם רק למעלה, כי אם הם ידבקו בארור כנען, אז שם יהיה הסיום שלהם. הרב אביחי אפל, שכוח ענק, תודה שהסברת לכל עם ישראל עד כמה עם ישראל הוא אחד, ובעזרת השם גם אומות העולם יפתחו את העיניים ויראו את הדרך הנכונה שבו הם צריכים ללכת. שרקה גדולה רבה, אביחי אפל, תמשיך בעבודת הקודש שם. אמן, שנזכה בעזרת השם לגאולה שלמה בקרוב, בזכות התפילות, בזכות העשייה, בזכות הברכות של הרב אליהו שליטה, בזכות העשייה שלכם הרב ברמן. אין שום ספק שאנחנו רוצים להעיר קודם כל את עיני היהודים בהבנה של מהות עם ישראל, לחזק את הדור הצעיר שלנו, להיות חסונים ובעלי חוסן אמיתי, להכיר בגדלות עם ישראל, ובעזרת השם
בזכות האור שעם ישראל יאיר, אנחנו מאמינים שגם בגויים יהיה אור שיאיר, והם יבינו וידעו את הדרך העולה אל בית השם. אמן ואמן. תודה רבה, פל ערב טוב. בשורות טובות לעם ישראל. שבת שלום לכל עם ישראל. אמן. תודה רבה, שלום שלום. תודה. הרב שמואל. אני בשוק. אנחנו עוד רגע נעלה את הרב מני קלחיים, שהוא הרב של פראג, שאם לא יודעים שהוא יהודי שמתזז בין ארץ ישראל לבין פראג, עושה עבודת קודש גם בפראג וגם באתרת, יהודי באמת מיוחד, הבן של הרב קלחיים. הרב שמואל, אתה הכרת את הרב קלחיים, נכון? פגשתי אותו, למדתי תורה אצל אבא שלו בישראל, הרב קלחיים. למדתי תורה בהתחלה מהספרים שלו, כשהייתי בחור צעיר, וחיפשתי את יסודות האמונה, אז למדתי את הספר של הרב קלחיים. זה הספר שדיבר אליי בתור בחור צעיר, אני חושב יותר מהרבה ספרים אחרים. ספר שחזק את כולנו. כן, ולימים למדתי אצלו בישיבה במכון אריאל, ושם קיבלתי את הסמיכה לרבנות, וגם למדתי, וגם לחיתי ללמוד שם אפילו שיעורים בדיינות, ולימים פגשתי את הבן שלו. התפוח לא נפל לחוק מהעץ. כן, ממשיך את הדרך, דרך הקודש. ברוך השם. אנחנו נגיד ערב טוב לרב מני קלחיים. ערב טוב. שלום לרב שמואל, שלום לרב אבי. שלום, שלום. הרב קלחה, אנחנו דיברנו כעת עם הרב אפל מפרנסחוק, והאמת היא שכשהוא סיים את השיחה, אני, כמה שחשבתי שאני מכיר את אירופה, הייתי בשוק. אמרתי בליבי, מה באמת, אירופה זה סיפור מהעבר, גמרנו. שאלנו אותו, האם יש סיכוי האירופאים יבינו ששורש כל הבעיות שלהם זה המשפחה שהם הרסו, ושורש כל הפתרונות שלהם זה שהם צריכים לחזור לערכי המשפחה? והוא אמר שזה לא פשוט בכלל. מה אתה אומר, הרב קלחיים? וואו, זה באמת קשה לומר, כי לפעמים זה נראה שהמצב הוא בלתי הפיך. במדינות מסוימות שזה נקרא פריון תת-החלפתי. זאת אומרת, מצב הפריון הוא כל כך נמוך שכבר אין סיכוי באמת לגדל דור הבא. נעשה את זה בצורה הכי פשוטה. אני דיברתי עם איזה מישהי שצרפתייה. ברגע שממוצע ילדים זה 1.2, 1.4, ברגע שיש פחות משני ילדים למשפחה, וצריך טיפה יותר כי נולדים יותר בנים מבנות, אז צריך 2.1, 2.3. החשבון הכי פשוט היא אמרה לי, נולדתי לאבא ואמא, אני בת יחידה, אבא שלי ירש מהוריו בית, אמא שלי ירשה מהורי הבית, וההורים שלי רכשו בית, זה אלה שלושה בתים, וכשההורים נפטרו הם הורישו לה, ותחשו בת, אישה אחת ירשה שלושה בתים, והבתים האלה ריקים, אין מי שימלא אותם, מישהו שהוא מהלאום הצרפתי, והפירמידה שם היא פשוט הפוכה. בעוד שבארץ אנחנו מרגישים את המחסור בדיור, משפחות מרובות ילדים, מחפשים לקנות בתים, אנחנו חיים בפירמידה מאוד מאוד בריאה, שהדור הצעיר מאוד גדול, יש כוח עובד במשק, יש כוח משרת בצבא, בכוחות ביטחון, הרבה מאוד עמים נמצאים במצב בלתי הפיך, שהרב שמואל, החששות שלך הם אמיתיים. אתה יודע, הרב קלחיים, כשאני חושב על הדברים שלך, אתה אומר, אז אני אומר, נניח, אם חס ושלום יש מחר מלחמה באירופה, אז מי יהיו החיילים שלהם? נערים מוסלמים? בחורים מוסלמים? מי יהיו החיילים? המצב הוא ממש ככה. אני חושב שהמצב החמור אגב ביותר בעולם הוא ביפן. ברגע שיעמדו על הגבול אנשים בני 50-60 ויגיע מולם כל צבא סדיר עם אנשים קצת יותר צעירים, פשוט לא יצטרכו לראות אפילו יריעה אחת בשביל לכבוש מדינות.
ואם לגיון הזרים הזה שהמוסלמי יהיה נאמן למדינת האם שלו, מה טוב. ואם לא, וכרגע פשוט גם זה בגלל האיחוד האירופאי, זאת הנושא הצבאי הוא באמת מורכב, הנושא של צבא של כל מדינה, בגלל שהשיינגן, בעצם השיינגן, כל מדינות האיחוד האירופאי מחוברות בגבול אחד משותף חיצוני, אין גבול פנים אירופאי. זה באמת, זו סיטואציה מאוד מאוד מורכבת, אם בכלל אפשרית. אז איך זה שפולין לא הכניסו מוסלמים? עדיין לכל מדינה באירופה באמת ישנן שלוש מדינות שבאמת דוגלות ומצהירות, שזה צ'כיה שאני מכיר יותר טוב ומקרוב, ופולין שאני נמצא הרבה, והונגריה, מדינות שיותר החמירו את הנושא של הפליטים. וכעת על החירט וילדרס בהולנד, שהוא מאוד מאוד גם קיצוני נגד העניין הזה. צריך לזכור שיש הבדל גם בין מדינות שיש להן ים למדינות שאין להן גבול ים. מדינות דרום אירופה הן לא יכולות לעצור את הפליטים, איטליה, ספרד, פורטוגל, צרפת. פליטים מגיעים מאוניות מאפריקה, מצפון אפריקה, פשוט נוחתים לתוך המדינה, וזה טיפה שונה ממדינות במרכז אירופה. וגם בהחלט יש תקנות, האוכלוסייה לא כל כך אוהבת, לא רוצה, יש עדיין איזושהי עצמאות מסוימת לכל מדינה לנהל את כל מיני חוקים פנים מדינתיים. מה שאגב עוד דבר מעניין שקרה עכשיו בגלל המלחמה באוקראינה, בסופו של דבר חסר הרי כוח עובד, אז כל המדינות האלה, פולין, הונגריה, צ'כיה, סלובקיה, קיבלו בשמחה את כל הפליטים האוקראינים, כי הם בעצם עכשיו הכוח עובד הזול. היום שנוסעים, רוב נהגי המוניות הם אוקראינים, רוב מנקי הרחובות, רוב הבנאים, הם מעדיפים מישהו אוקראיני שיש לו איזו אוריינטציה אירופאית מערבית מאשר ניגרי, מאשר מישהו מוסלמי, מישהו... אז בהחלט המלחמה באוקראינה במובן הזה מילאה את כוח העבודה הפשוט במדינות האלה, ומילא את החוסר הזה שקיים במבנה החברתי. כן, מצד שני אוקראינה התרוקנה. כן, אוקראינה מצב קשה מאוד מאוד, אנחנו מדברים, יש שם עדיין מצב של לחימה. כן. כששוחחנו אתמול, דיברת על זה שאני חוזר לדוגמה שהבאת עם אבא, אמא ובת אחת, ושיש לה שלוש בתים, סיפרת לנו אתמול שיש ממש ערים שהצמחייה משתלט עליהם? כן, בהחלט, יש הרבה מאוד כפרים נטושים. שוב, האוכלוסייה מזדקנת, האוכלוסייה, הדור הצעיר מחפש לגור בעיר, לעבוד בהייטק, להיות באוניברסיטה. יש איור גדול, הערים הגדולות מאוד מאוד גדלות, והכפרים מאוד ננטשים, הרבה אנשים עוזבים את הצד גם החקלאי והתעשייתי, ועוברים לגור בערים, הדור הצעיר, ואז מי שנשאר זה הדור המבוגר. ובהחלט יש כפרים נטושים, אני רציתי לבדוק את עצמי שוב פעם, אז אני לא בעניין של נדלן גדול, אבל מצאתי אתמול למשל כפר ספרדי שנמכר כרגע, כפר שלם עם בתים, עם פאב, עם מועדון, עם שטחים פתוחים. הכפר נמכר ב-265,000 יורו, שאם אנחנו נעשה את זה בשקלים, זה טיפה פחות ממיליון שקלים, או בוא נאמר באזור מיליון שקל. במיליון שקל היום בארץ, בקושי דירת שלושה חדרים בדימונה. כן, משהו כזה. עכשיו אתה יכול לקנות בספרד, בצפון מערב ספרד, כפר. כפר שלם. זה לא דברים מופרכים. אבל האמת היא שאף אחד גם לא רוצה לגור שם. ומלך שלא גרים, וזה נזנח. זה אגב לפעמים כפרים בני מאות שנים. באזורים שלא היה בהם מלחמה. אז אני נטש, ומתחילים להיות לא יגיע חיות, והצמחייה גדלה פרה. כן, כן, זה בהחלט דבר שרואים אותו. אמרתם שגם באיטליה יש דברים כאלה. כן, כן. שבהחלט נטישה של אזורים של כפריים, הרריים, מרוחקים, ולעבר הערים, ובאמת דברים יותר מסודרים. אירופה עצמה מצב מאוד מאוד קשה. הרב פרסם את ספר הנבואה, שהוא ספר מדהים ונפלא על המצב המדהים והתגשמות הנבואות בארץ הקודש. כמו שאמר הכוזרי, שכל הנבואות זה בא או בעבורה,
וחסר לנו קצת בתנך את העניין של מה קורה בשאר העולם. ומה שאנחנו רואים זה פשוט התופעות האקלימיות, כן, הבצורת של שנת 22 באירופה היא פשוט הייתה מחרידה. אני אשתי ממש, נסענו באיטליה באיזה מקום, אשתי לא יכלה, היא לא רצתה להסתכל מחוץ לחלון, זה היה פשוט מחריד לחטות נהרות שלמים, כן, נהר הפו, שזה נהר הכי ארוך באיטליה, 600 ומשהו קילומטר, פשוט יבש לחלוטין, מגדה לגדה, נהר ברוחב 100 מטר, אין בו טיפת מים, מתגלה כל התחתית, נהר הריין הוא בלתי שמיש למעבר סחורות, לאוניות שמעבירות סחורה, לאוניות של תיירים, האוניות כבר מגרדות את התחתית, גוששות, כן, כמו שאנחנו קוראים מהגמרה, לא יכולת לנסוע בו פשוט אוניות, פשוט הורידו הרבה מהמשקל, כשהאונייה תהיה יותר גבוהה, כחד פשוט לא תצליח לעבור בנהר הריין, כן, אחד הנהרות הכי חשובים באירופה, ומדובר על משהו שהוא בסדר גודל של אירוע של 500 שנה, 500 שנה לא היה כזה דבר, וזה הולך ומחמיר. אנחנו מדברים על הדור, כן, של הרימה, של המערל, כן, הדורות המערשל, פשוט מצבים, פשוט, זה לא כתוב בנבואות שלנו מה יהיה באירופה, אבל רואים שהקדוש ברוך הוא מדבר אלינו דרך כל האמיתיות הזאת שמתרחשת שם. אני כשלעצמי, אני רק יכול לדבר על התופעה הזאת ועל התופעה הזאת, אבל אם עושים את זה, חוסר ילודה, כניסת מהגרים מסיבית, איסלאמיזציה של מקומות מרכזיים, ההתפרויות של הפליטים בצרפת, המצב בצרפת, אני זוכר שנכנסים לרכבת התחתית, זה פשוט פחד פחדים. מי נכנס לשם בכלל? לא רואים צרפתי אחד שנראה כמו צרפתי. זה פשוט, דוד שלי, זכרו לברכה, הם היו גרים בבלגיה, באנטוורפן, שיש שם קהילה יהודית מאוד מאוד חזקה וחרדית, והיה שם קהילת יהלומנים מאוד גדולה ומבוססת. ואני זוכר שאחד התלמידים שלו כיוון אותנו בטלפון, ובטעות פניתי ימינה לאיזשהו רחוב, אז אמרתי לו, אני לא יודע, אני רואה פה כל מיני חנויות, כתוב עליהם בערבית, זה נראה לי כמו איזה רחוב ברמלה. והוא אומר לי, לא, תצא, זה מקום שאפילו המשטרה לא נכנסת. אז אם באנטוורפן ובלגיה יש רחובות שהמשטרה לא מעיזה להיכנס, זה פשוט הצירוף של זה, עם הבעיות האקלימיות. יקרה למה שקרה לנו, שאנחנו פחדנו להיכנס לעזה. כן. ותראה מה עשו שם. צירוף של כל כך הרבה דברים, שהוא באמת, זה שאלה לרב שמואל, מה הקדוש ברוך הוא אומר לנו פה, מה... חזרנו, מלכויות מתגרות זו בזו, מלכויות מתגרות זו בזו, אבל חוץ מזה לא כתוב מה יקרה בעולם, באירופה. כשאתה, הרב קרחן, כשאתה מדבר, אני כל הזמן נגן לי בראש הפסוק, כי הנה החושך יחסר ארץ, וערפל לאומים. ועלייך יצרח השמש. ועלייך יזרח אדוני, וכבודו עלייך ייראה. כן. זאת אומרת, לפעמים הקדוש ברוך הוא מכוון את כולם להבין שהפתרון לבעיות המים זה בישראל, וגם הפתרון לבעיות הרוחניות, כמו ערכי משפחה, הוא בישראל. אמר לי פעם מישהו שישראל היא המדינה היחידה בעולם, שהילודה היא בתהליך של צמיחה. העולם המערבי זה בירידה, העולם הערבי, כן, העולם המוסלמי, הוא גם בירידה. גם בירידה, כן. לא בירידה, אפילו בצמיחה. ב-1960 הייתה ילודה לאישה ממוצע 9.6, היום בעולם המערבי זה פחות מ-3. זה לא הגיע ל-2.1, אבל זה פחות מ-3. ירדן, איראן, טורקיה, מרוקו, כל המדינות האלה שנחשבות מוסלמיות, והפלא הגדול ביותר שככל שאישה יותר דתית באסלאם יש לה פחות ילדים, הפך ממה שהאירופאים והישראלים חושבים, וכל הסוציולוגים לא מבינים את זה, אבל זאת עובדה. ככל שאישה יותר דתית, יותר מוסלמית דתית, יש לה פחות ילדים. זה הגיוני? לא הגיוני, לא הגיוני לנו, אבל אני מבין מאוד למה זה הגיוני להם. ככל שהיא יותר דתית מוסלמית, היא יותר מדוקקת, יותר מיואשת. הרי התחתית של החברה המוסלמית זה האישה, והמכות היא חוטפת, ואת העבודות הקשות היא צריכה לעשות,
והיא, יש עליה כל מיני איסורים של צניעות, ולבעלה יש כל מיני הפקירות של צניעות. אז היא אומרת, מה, אני משוגעת להביא ילדים? העולם שלהם זה ההסבר, זה לא ההסבר. בשורה האחרונה, זאת המציאות. העולם המוסלמי הוא בירידה, והמקום היחידי בעולם שיש עלייה בילודה זה בישראל. אני רוצה לומר, זה ממש מדהים שלמשל בקורונה הייתה טיפייה גדולה מאוד באירופה שבקורונה יהיה בייבי בום. הייתה טיפייה, אנשים כלואים בבית, אנשים מרגישים שזה אפוקליפטי, סוף העולם, והנתונים פשוט מדהימים. הנתונה, הילודה עוד יותר בירידה גם אחרי הקורונה. היו בטוחים שאחרי הקורונה תטיל את אירופה, במובן לא נעים לומר שהאוכלוסייה המבוגרת היה באמת באיטליה, היה פשוט אלפים של מתים, וכן יהיה ילודה, והצעירים שחיים ביחד והם גם בבית כל כך, פשוט לא משנה, כל מיני עניינים, שיהיה בייבי בום, וזה פשוט קרה הפוך. וככל שהאירופאים לא מתחתנים עד למעלה מגיל 30, ופשוט אמרו בסקרים שעשו שהם חוששים מהעתיד של העולם והחששות הכלכליים, ואנשים כל כך חוששים וחששנים שפשוט לא מביאים ילדים לעולם. אני אשתף אתכם באירוע ממש מבהיל שהייתי בו. אני זוכר שהתארחנו שבת אחת בברלין של שליחים, ויצאנו מהתפילה בשבת בבוקר, זה היה כבר סביב 11 משהו כזה, ואני רואה, אנחנו יוצאים ככה עם תלית כדי לא לטלטל, ו כל הרחוב הראשי של ברלין, מסעיות, אנשים הולכים, הפגנה עצומה. שאלתי מה האירוע, אז אמרו לי, זה מצד הגאווה הגדול בעולם. 1.5 מיליון איש, מצד הגאווה הגדול בעולם. וראיתי שם ככה תמונות של, על המסעיות ועל הרכבים, היה תמונה של איזה מישהו, חנותי, מי מתנוסף פה על כל הרכבים. אז אמרו לי, זה ראש העיר של ברלין, שהוא מוצהר הראשי. ומיליון וחצי אנשים במרכז ברלין, לאיפה זה יביא אותם? מה הם חושבים? ויש את הספר מאוד מאוד חשוב שיצא של דאגלס מריי ב-2017, יצא ספר המוות המוזר של אירופה. הוא מביא שם במפורט את כל הנתונים. הוא מדבר על נתונים באנגליה, בצרפת, בגרמניה, באנגליה רבעים שבהם יש פחות, המיעוט של האוכלוסייה הוא אנגלי באותה שכונה. פשוט נתונים מבהילים. והוא אומר, זה המוות המוזר של אירופה. זה פשוט הולך, זה הולך לשם. והוא פרסם את הספר, והנתונים ידועים, ואנחנו מדברים פה בתוכנית רדיו גלויה, והכל רואים מול העיניים. אני מדבר עם חברים צ'כים, כל הנושא של האיסלאמיזציה עכשיו. ואם פעם בצ'כה היה חוק נגד הקמת מסגדים, לא יכלו להמשיך אותו כשהם התפרפו לאיחוד. אבל עדיין מאוד מצירים את הצעדים של של הכוחות האסלאמיים. פשוט אנשים אומרים לי, אני פשוט לא מבינים את צרפת, לא מבינים מה הם חושבים לעצמם. הצ'כים מרגישים שהם קצת שפויים בעניין הזה, הם באמת אוהבי ישראל ומבינים את הנושא, אבל עדיין יש להם בעיה קשה מאוד מאוד של ילודה, מאוד קשה. ולא בצ'כיה, כן, אני למשל חופשת לידה, דיברתי עם זה חבר ישראלי שגר שם, כמה זמן זה חופשת לידה? מה הרבנים חושבים? 3 חודשים. זה אצלנו. חופשת לידה באירופה זו שנה. 12 חודש משולמים. משולמים, ממש כל חודש מזכורת. וחופשת לידה לשמירת עבודה, 3 שנים. זאת אומרת, אישה יכולה, זה אידיאולוגי. אישה צריכה לגדל את הילד שלה עד היותו בן 3, ואז עובר לגן או מסגרת חינוכית. עד אז מעודדים מאוד שהאימא תגדל את הילדים שלה, היא תהיה בבית. וגם הקטבעות לידה, אני לא רוצה להיכנס פה למספרים, מדובר על מאות ואלפי יורואים שמשפחה מקבלת כל חודש רק מכל ילד שהיא תביא, והיא יכולה להישאר בבית. זה לא עניין של עידוד. אלא עניין של... אני אומר, זה לא עניין שצריך לעודד אותם כספית להביא ילדים לעולם. עושים הכל בשביל לעשות את זה. עושים הכל, וזה לא מצליח להם. התפיסה בראש, החשש מלהביא ילדים, הפגיעה בקריירה, החשש ממה קורה בעולם, ויש אנשים שהם מבוהלים מהנושא של האקלים. האקלים פשוט מהלך אימים, ומפרידים את כל האשפה שלהם, ואז ביום הזה מפנים את האשפה הזאת, ביום הזה מפנים את האשפה הזאת.
ואם בטעות אתה זורק לפה, והוא היה פשוט בחרדה, בחרדה מכל הנושא של האקלים. וגם רואים את זה מול העיניים שלהם, רואים נהרות מתייבשים, רואים שריפות. הם באמת אומרים, למה להביא ילדים לעולם? הרב, אני קורא עכשיו את הפסוק בספר עובדיה, ולא יהיה שריד לבית הסב כי אדוני דיבר. זה נורא והיום לקרוא את זה. וואו. אבל אני רוצה לסיים הרב שמואל ברשות הרב, אני רוצה לסיים במשהו קצת יותר אופטימי. דבר שאנחנו רואים בארץ, אנחנו, הרב תיודו תמיד אמר, בא מלחמות מצמיח ישועות, כי אנחנו צריכים לראות את הישועה צומחת ומתנוספת, ודברים של הרב זצ"ל באורות המלחמה. אני, הנושא שבארץ אנחנו רואים ממצב שביום כיפור לא יכלו לעשות תפילה ציבורית למצב שיש ספרי תורה בכיכר החטופים וגילויי אמונה שהרב כל הזמן נמצא בהם בקרב כל כך הרבה כוחות לוחמים ובכל העם. אנחנו ככה, אני חושב שאבא זיכרונו לברכה תמיד היה מדבר על דברי הרמב״ם המצונזר בהלכות מלכים, שבעצם האסלאם והנצרות, כן, הם בעצם להכין דרך למלך המשיח. אנחנו כל הזמן צריכים לראות שזו הכנה למלך המשיח. וגם האסלאמיזציה, אנחנו רואים אותה בצורה זוועתית, רצחנית, נוראית, אבל הפצת המונותאיזם, הפצת האמונה באל אחד, כמובן בצורה מעוותת האסלאמית שלה, היא נוראית. אבל במובן מסוים, גילויי אמונה, אנשים כבר שבורים מהכל, והתעוררויות של אמונה, אני לא יודע איך הקדוש ברוך הוא בדיוק עושה את המהלכים, אבל אנחנו צריכים להיות דבוקים באמונה שהכל זה הכנה למלך המשיח. ו... הרב, אני אספר לך. זה בדיוק התרחש, כן. אבל אני לתת לזה שיעור השבוע, אתמול בערב. ויש, תשאל כל בן אדם, למי הוא, למה ישראל שייכת, לעולם המערבי או לעולם המזרחי? אז אגיד לך מי, אז אנחנו חלק מהעולם המערבי, אנחנו בקדמת אפילו להקטר של העולם המערבי, בכלל טכנולוגיה ובאוניברסיטאות ומדע ודמוקרטיה וכו'. אבל זה נכון. אבל אנחנו גם קטר של העולם המזרחי. בנושא משפחה, בנושא לאום, בנושא אמונה באלוקים, שכל הערכים האלה המערב זנח והמזרח מחזיק בהם, ואנחנו גם שם, בנושאים האלה. לא נעים לומר, אנחנו בנושא הזה חלק מהעולם המזרחי. ובאמת, אנחנו אלה שמסוגלים להביא את הערכים של העולם המערבי לעולם המזרחי, של הערכים של העולם המזרחי לעולם המערבי. אנחנו המקף שיכול לחבר, שיכול להביא את הפתרון למלחמות העולמיות האלה שהיו תמיד בין המזרח למערב. וצריך להסתכל, זה באמת לפי כל השזון הנביאים, זאת המשימה שלנו. כן, ונסיים בדבר שהוא באמת הכי חשוב לנו, שבאמת ההתעוררות של כל היהודים בכל העולם, מארצות הברית וכמובן בתוך אירופה, באמת בעזרת השם, שוודאי בעינינו נראה את שיבת השם לציון, אבל באמת העלייה לארץ, באמת נזכה לגלי עלייה גדולים. כולנו צריכים, כל אחד צריך להכין לו איזה חדר בבית, לקבל משפחה יהודית. אנחנו מצב... היינו תלויים הרבה שנים בפועלים הפלסטינאים שיבנו לנו בתים, חסר לנו בתים, באמת צריכים להיערך, באמת לגלי עלייה מאוד גדולים, אבל שיבואו באמת בשמחה, בטובה, עם כל הרכוש שלהם שהביאו אותו לפה. שלא יברחו. וחלילה, שלא יברחו באמת ממוראות של דברים לא טובים, אבל בעזרת השם זה יהיה חד משמעית, בכיוון אחד. אמן ואמן. רב מני קל חיים, שכוח גדול, חזק ואמץ, תמשיך להוביל את ה... את הקהילה היפה בפראג, ובעזרת השם, תבוא גם איתם, תבנו עוד יישוב ליד אתרת. בעזרת השם, בעזרת השם. יאללה, לילה טוב, בשורות טובות. כל טוב, ניצח. הרב שמואל. כן. מדהים, אה? פשוט לשמוע את הרב אפל מפרנקפורט, ואת הרב מני קל חיים מפראג, ולהבין, תקשיב, אירופה מתחילה להבין שהיא עשתה טעויות מטורפות, וכמעט ואין דרך חזרה. הוא סיפר לי אתמול על המספרים, הם מציעים 1,500 יורו לילד במקומות מסוימים בגרמניה. כל חודש.
אתה אומר לעצמך, תשמע. הרב? כן, אבל אני אומר, לא קונים בכסף ערכים. בדיוק, בדיוק. שאין ערכים ואין זה, א', מי ירצה לגור שם? מתי דיברו על המילקי, הרב? כן. בוא נעבור לברלין, כי נקנה מילקי יותר זול. כן, רק שאין להם ילדים לתת להם מילקי. טוב, הרב, אני חושב שמאזיננו הבינו את העניין. אל תאגרו לאירופה, תקראו לכל החברים שלכם שמגרים שם, שיבואו מהר הביתה, כי כמו שנראה עכשיו, אירופה הולכת בסכנה. לא מקום להשקיע בו. לא מקום להשקיע בו, לא כלכלית, ולא חברתית, ולא תרבותית. אני מקווה כמו ששמענו מהרב אפל, שיש מקומיים שהם פוקחים עיניים. מקווה שהם יצאו את התרבות האירופאית הנכונה, ולא... כן. טוב, בעזרת השם. כבוד הרב, אנחנו נגיד תודה ענקית למורן ורבן הרב שמואל אליהו ברוש לעיר צפת. נגיד תודה למיכאל אנקרמן, שוכרח גדול. כאן אבי ביום מסיים אתכם את השידור, אבל לא לפני שנזכיר לכם שמחר, כמו כל יום שישי, כאן ברדיו גלי ישראל בשעה 12, כמו כל יום שישי, אנחנו משדרים את חיים כהלכה עם מורן ורבן הרב שמואל אליהו ברוש לעיר צפת. עד אז, לילה טוב, שבת שלום, בשורות טובות, גאולה שלמה.